אדם יגיד אחרי שחרית, ריבונו של עולם, אני מודיע לך ומכריז בזאת, אחרי תפילת ראש השנה של שחרית, שכל מה שאתה עושה, לטובה אתה עושה, וגם זו לטובה. גם הכל, כל מה שהיה, הקורונה, ואנשים שלא עליכם נפטרו, ואנשים שלא מרגישים טוב, והקשיים שהיו בכלכלה, כל מה שאתה עושה לטובה אתה עושה, וגם זו לטובה. זה שתי בחינות, גם עתידי וגם עכשיו אני מאמין שהכל טוב. ולכן תקנו לאכול מאכלים טובים ומתוקים ולומר עליהם כן, שאם חס ושלום נגזר לאדם, חס ושלום דברים מרים, יהיה נהפך על ידי אמירה זו לטובה, אמן כן יהי רצון. רב שלמה קלוגר, רב שלמה קלוגר, קודש קודשים. איזה שיטה טובה, להפך הכל לטובה. כמו מעדר. רואה דברים רעים, מהפך אותם לטובה. הכל טוב, הכל טוב. ריבונו של עולם, הכל טוב, הכל שמח. ובן אדם צריך ללכת עם פרצוף שמח. לא עליכם בתר עניה, אז לעניותה. תראה, עני מסכן, רודף אחריו עוד צרה, עוד צרה, עוד עני. מסכן, מביא עליו דברים לא טובים. לכן בן אדם יהיה שמח. גם אם הרגיזו אותו, הכעיסו אותו, גם אם המזלו לא שפר עליו לגמרי. לפעמים אנחנו שוכחים שאנחנו נמצאים בנווה התלאות. העולם הזה הוא נווה התלאות. הוא עולם, עולם לא פשוט. זה לא עולם, גם העשירים הגדולים לא שמחים כל כך בזה העולם. יש דברים לא קלים. כל אדם עובר מאורע. מה, האדם העשיר לא חווה פרדות? עשיר הכי גדול יכול לשלם לקדוש ברוך הוא שלא ייקח לו את הקרוב משפחה שלו, יכול לשלם, יכול לתת צדקה. תשובה ותפילה וצדקה מעבירים אותו רק זרע. האם הוא יכול לשלם עכשיו לרופא, יגיד לו, קח כמה שאתה רוצה, הכרתי יהודי עשיר, אמר לו, רופא מוכן לתת לך מה שאתה רוצה, רק תציל את האישה. רק תציל את האישה. מה הוא יכול? מה לא רופא? מה אתה חושב? אני אלוקים? מה יעזור שתשלם לי? לא יעזור. אבל מה כן עוזר? להיות שמח. כל מה דוד רחמן על איתיו אביד, להיות שמח, להיות מאושר. טוב, אבל בטח כמה מסתכלים עליי ואומרים פה, מה החוכמה? כשעומדים בניסיון, מה אתם חושבים? לנו אין ניסיונות. כל אחד עובר מה שהוא עובר. אין בן אדם יש לו מושלם בחיים. אז הרווק יגיד לנשוי, אתה לא מבין את הניסיון שלי. הנשוי יגיד לרווק, אתה לא מבין את הניסיון שלי. איך אמרה לי איזה אחת עמדה להתגרש. אמרה לחברה שלי, רק אל תתחילי לרחם עליי. אמרה לי, לרחם עלייך, אני מקנה בך. שמשמור וץ. אתה מבין? אז יש נשואים, אומרים, וואי, איזה, איך אמר לי אחד, היה רווק הרבה שנים, התחתן, הוא אומר לי, תשמע, אני כבר לא יודע מה היה עדיף. זה חס ושלום, מה אתה מדבר ככה? תשמח, תשמח במה שיש לך. אדם שיש לו תקופה של רווקות, לא שהוא מנסה, ישמח בזמן שלו, ישמח בחור בבחרותיך. אחרי התחתן, ישמח בנישואים שלך. זה הכל. השם יעזור. היה אומר האדמו"ר מן הדבורנה, היה אומר לבחורים שהיו רוצים להתחתן מהר, היו אומרים לו, אנחנו צריכים קדושה, צריכים קדושה וכו'. אז אמר להם, קודם אתה בחרתנו, קודם תהיו בחורים, יש גם זמן בתקופת הבחרות, ואחרי זה אתה קידשתנו, אחרי זה קדושה. טוב, השם יעזור. אז מישהו אמר לו, מי שמעריך הרבה מעמידה, מפסיד בסוף את הקדושה. אז צריך להגיד לו, כאילו צריך להזדרז. אז צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל מה הדרך תפילה? מה שאמרנו. להתפלל לקדוש ברוך הוא בשמחה. במיוחד שהקדוש ברוך הוא שונא עצב. הקדוש ברוך הוא ועצב זה לא הולך ביחד. בעזרת השם יתברך, ניתן לכולם שנה טובה ומתוקה, הרבה יותר ממה שאנחנו מצפים. בעזרת השם, מתוקה ושמחה ממקור השפע הגדול. ונשמח בכל הטוב, גם בטוב הגשמי, גם בתורה הקדושה. וגם בשם יתברך, השתבח שמו, ולרקוד אדם שאומר שלא עשה ניגוי, אני לא עשיתי את זה בבוקר, כן? שלא תחשבו שעשיתי ככה, אבל אדם שמברך בבוקר שלא עשה ניגוי, הוא צריך לרצות לפרוץ בשמחה, איזה כיף, יכלתי להיות אחמד מהתחנה דלק, יכלתי להיות ביידן מהבית הלבן, יכלתי להיות סתם גוי חמור, ואני זכיתי להיות יהודי, קרוב לשם יתברך, בלגיונו של מלך. זה מה זה. טוב. טוב, אז מוריי ורבותיי, זה השמחה הגדולה. השתבח שמו לעד של מלך מלכי המלכים, שזיכה אותנו להיות יהודים, זיכה אותנו לקום בבוקר, זיכה אותנו להיות בניו, זיכה אותנו בתורה הקדושה המתוקה שאנחנו בעזרת השם נלמד. לכל אנחנו מודים ומשבחים להשם יתברך ומבקשים ממנו, ריבונו של עולם, כשם שאתה עושה לנו כל כך הרבה טובות,
תשפיע טובות על כולם, על כולם בעזרת השם, שהרווקים יתחתנו, מי שאין לו ילדים שיהיה לו ילדים, שהרווקים, הרווקות, כולם יחתנו את הילדים שיתחתנו ויחתנו את הילדים ואת הנינים ואת הנכדים בעזרת השם, באושר ואושר כן יהי רצון ונאמר אמן. נמשיך בגמרא הקדושה בעזרת השם, אות למתת, למדנו שבוע שעבר, עניין נטילת ידיים, בשפע, בשפע גדול, לא להתקמצן על המים של נטילת ידיים, לשפוך על הידיים, להרביץ, ככה, הרבה מים, חצי נטלה, לא להגיד יש פה כמה רביעיות, לא ייקח כוס של קמצנים, ימלא כמו שצריך ויקבל שפע גדול. יש ספר שהרב אבישי טהרני, ידידנו היקר ואהוב, הוציא עכשיו, פתחתי אותו בשבת, ספר ווי עמודים, ספר מתוק מדבש. הייתי גם אצל אחד הרבנים הגדולים בירושלים ביום שישי, ראיתי את הספר אצלו ברכב, ראיתי שהוא גם נהנה ממנו. מביא שם שאלה מעניינת. יש היום כמין בלון, אבל כשאני מנפח אותו יוצא נטלה. כלומר, בן אדם רוצה לצאת איתו לדרך, אין לו כוח לסחוב איתו נטלות. מה הוא עושה? יש לו בלון, דק, מנפח, נהפך להיות נטלה. האם אפשר ליטול בזה ידיים? כי אחד מדיני נטילת ידיים שצריך להיות כלי. אז הרב מתיר שם בכמה וכמה ראיות נפלאות שהאווה הזה שהם כלי, אפילו שאחרי זה מפרק אותו, זה כלי שהוא בונה ומפרק, ואפילו יתיר לנפח אותו בשבת. אלף שבבלון יש מחלוקת, חם בן ציון עושר. כיוון שזה נפתח נסגר, אל תשאל אותי על שבת, לא עיינתי, הסתכלתי יותר על החלק ההתחלה. זכרו לי שהוא אמר כי זה לא כלי, זה כלי לנטילת ידיים, אבל לגבי שבת לא נחשב שם כלי. כך זכרו לי שהוא כתב פשוט בווי עמודים בהתחלה. אבל בכל מקרה זה נחשב כלי לנטילת ידיים. ברשותכם, הוא אומר משהו אחר, הרב ניסן אומר משהו אחר. תמיד, מה קרה לך? ברור, למה שמתי לכם אותו אחד ליד השם? הרב ניסן עושר בדרך כלל? ברוך אתה, אדוני, לא אין אומר לך, העולם שהכל נהיה בגלל. הוא עוד התעצבן שהוא אומר לו שזה מותר. כן. אחד הסיבות ששמתי לך את הרב ניסן, אחרי הרב טהרני, בשביל שיהיה לך מעניין. מה אתה חושב? הכל מחושבן, אל תחשוב, זה לא באקראי באים פה דברים. הרב ניסן יותר מחמין. בסדר. מותר? לא, זה... הוא לא בית שמאי, הוא בן איש חי, יותר קרוב. העיראקים לא אוהבים להקל. תשאל את העיראקים פה, לא אוהבים. אתה מכה לו פעם, פעמיים, הוא הולך מחפש רב אחר, הוא מתעצבן. הוא אומר, נהיית רפורמי, מה קרה לך? יש אנשים, הטבע שלהם אחר. תקל. לפני שבוע בא אליי, לא עליכם איזה אבל אחד. מישהו קרוב של האבל. לוחץ אותי שנתיר לו להתקלח. חם לו, אמרתי, מה אתה רוצה שאני יכול להגיד לך? אסור לאבל. לא כמו, לא כמעט אישה באב, כחבות שבת מותר פניו ידיו ורגליו, סמוך לשקיעה, אמרתי לו, לך תחפש מישהו אחר, אין לי את הכוח להגיד לך מותר, לא יכול להגיד לך. הסטניס שאמרו זה בן אדם, יש הסטניס מותר לו להתקלח בימי אבלו. זה אדם שנהיה חולה, אתה לא נותן לו להתקלח, נהיה חולה. ותאמין לי, ליבי היה על האבל, אני רק דמיינתי מסכן, בן אדם מיום ראשון עד יום שישי יושב בימים החמים האלה, לא מתקלח. רחמיו על כל מעשיו, כאב לי הלב עליו. אמרתי לו, לא מצא, מה אני יכול לעשות? אתה אומר, הרב אבישי, אז יכול להיות. לא שאל... אולי... לא כל דבר... להווה לא מתירים, גם בקרים. אנחנו מתירים בתשעת הימים, בשבוע שחל בו, לא להווה, להווה לתוקף שלו מאוד מאוד חמור, שלא מתירים לו אפילו לכבוד שבת. לא הקלו בזה. כל שבעה קרובים לא הקלו להם להתקלח כל שבעת הימים. זו הלכה פשוטה. גם לא במים קרים, רק בערב שבת, פניו, ידיו ורגליו. מותר לו. אלא אם כן, אבל נפל בתוך בוץ. אז מותר לו, התלכלך כולו, אף עליו סיר של דגים. מישהו שפך עליו סיר של דגים, לא רותח. כולו עכשיו דג יישאר מסריח. מותר לו לשטוף את עצמו, לכלוך. אבל חמור מאוד, שם יעזור לעם ישראל, אז לא תמיד יכולים להתיר, אכן צריך לדעת. פה זה שיעורים. רוצה לשאול שאלה, עשה לך רב, יסתלק מהספק. הולך לרב אחד, ישאל כמה, ישתגע. כל אחד יגיד לו משהו אחר. טוב, אסור לשאול כמה, זה מבלבל,
האדם מתחרפן. אומרת הגמרא הקדושה באות למתה, דרש רבה, ברי דרב אילאי, מהי דכתיב, ויאמר השם, בישעיה ג' יען כי גבהו בנות ציון. שבת כפתת זה בגמרא, אבל זה אות למתת בעין יעקב, נכון? גם למה כפתת? אות כפתת, עמוד כפתת, עמוד כפתת, אות למתת, נכון? עמוד כפתת, אות למתת. טוב, משיח, איפה משיח? יהודה? יהודה, תוכל לשים מזגן? שם ברך אותך. דרש רבה ברד רב אילאי, מהי דכתיב ויאמר השם יען כי גבהו בנות ציון? מה זה גבהו? מה, שמו עקבים? או, אז אומר שהיו מהלכות בקומה זקופה, היו מגביעים את עצמם. ותלך הכל ההולך בקומה זקופה, כאילו דוחק רגלי השכינה. נפסק בשולחן ערוך, אסור ללכת בקומה זקופה. מוריי ורבותיי, ללכת בגב זקוף זה מצווה. לא צריך ללכת בגב כפוף. מי שיכול ללכת בגב זקוף זה מצווה, זה הבריאות של האדם. לך בגב זקוף, אבל הראש שלך שיהיה כפוף. לא להיות עז. ללכת עם ראש למעלה, כמו האף שלו, כמעט נתקע באיזה עמוד, באיזה חוטי טייל, עושים לו סימנים כמו למטוסים. זה כל ההולך ככה, דוחק, כאילו דוחק רגלי השכינה. נפסק בשולחנו, אסור ללכת ככה. הלכות בקומה זקופה, ותלכנה נטויות גרון, שהיו מלכות עקב בצד גודל, לאט לאט לאט, כמו מי שעושה, כאילו הולכת מדגמנת ברחוב. שכולם, יהודה, אתה שמת במקום הלא נכון, שתהיה בריא, אמן. מה אכפת לו? הוא שם לעצמו, אתה מבין? הוא שם שם, הוא יושב מול, הוא משמח. קח מהקופה, אמרתי לך על חשבונך? אין, משיח הלך, אני נשארתי עם יהודה, אוי ואבוי לנו. טוב, רק תשים על אחד, שלא תשים לנו על שלוש עכשיו. שים, תשפיע שפע. אז תלך לנטויות גרון שהיו מלכות עקב בצד גודל, שהיו רוצים שכל הבחורים יראו אותם, ומשקרות עיניים, דאבו מלאן כוכלה לעיני הוא מרמזן, היו קורצות לבחורים, מסמנות להם בעיניים, הלוך ותפוף תלכנה, תראו איזה נבזות היה להם, שהיו מלכות ארוכה בצד קצרה, אם הייתה אחת גבוהה, אתה אומרת, אבל איך אני אתן פוזה יותר גדולה, הייתה לוקחת נמוכה לידה, שאז הגובה שלה היה בולט יותר, אין האור ניכר, אלא מתוך החושך. אז היו הולכת בכוונה גבוהה ונמוכה, כולם היו נותנים עליה העיניים. וברגליהם תעקסנה, אמר רבי יצחק דבר רבי עמי, מלמד שמטילות מור ואפרסמון במנעליהם. ומהלכות בשוקי ירושלים, היו סמים, כמו שקית כזאת עם בסמים, הולכות, וכשהיו מגיעות אצל בחורי ישראל, עושות תח, עף עליו בוסם, ההוא היה מקבל ריח, מעיף את העיניים, רואה אותה ככה גבוהה, מעיף עליה העיניים, קורצת לו בעין, מחטיאה אותו. ומכניסות יצר הרע בהם כהרס, בכעוס, כמו הרס בנחש. השם ישמור ויציל, ככה היו מפתות את בחורי ישראל, והיה להם יופי אדיר לבנות ירושלים. והנביא ירמיהו, זה לא כתוב פה בגמרא, זה כתוב במדרש, זה כתוב בישעיהו, אני אומר רק הנביא ירמיהו, זה כתוב בירמיהו, היה צועק עליהם הרבה, כתוב במדרש, והיה אומר להם, בנות ישראל, אתם מביאות חורבן, אם לא תלכנה בצניעות, אם לא תלכו בצניעות, אם לא תמשיכו לפתות את בחורי ישראל, חס ושלום, האויב יבוא. מה היו אומרים לו, בנות ישראל, לירמיהו? ירמיהו, ירמיהו, אתה לא בעניינים. שיבואו האויבים. לא מספיקים לנו בחורי ישראל. נפתה גם אותם, מה הבעיה? אתה תראה, אף אחד לא עשה לנו שום רע. או יקחו אותנו, נפתה אותם, והם לא יוכלו לעשות לנו שום דבר רע. ככה היו צוחקים על ירמיהו. אבל מה קרה? כתוב פה, אומרת הגמרא, יומי פרעונותיהן, כדי דר איש רבה ברו לה, והיה תחת בוסם. לא על אף אחד מישראל. מה כי יהיה? מקום שהיו מתבשמות בו, נעשה נמקים, נמקים, נמק. ותחת חגורה נקפה. מקום שהיו חגורות בצלצול, זה היה חגורה מסוימת, שלמשוך את העין נעשה נקפים נקפים. הסתבך, אומר רש"י, לשון המנקף רגליו, חבורות. ותחת מעשה מקשה קורחה, מקום שהיו מתקשטות בו נעשה קרחים, קרחים, התקערו לגמרי.
ותחת פתיגיל מחקור הצק, פתחים המביאים לידי גילה, הכוונה אותו מקום, יהיה למחקור הצק, כי תחת יופי. אמר רב היינו דמראין שמה שאומרים האנשים, חילוף שופרה, קיבה. לך, יאללה הם לכות. ושיפח השם קודקוד בנו ציון, אמר רבי יוסי בר חנינה, מלמד שפרחה בהם צרעת, כתיב אחה וסיפח, וכתיב אתם ולסעת ולספחת, והשן פתהן יערה, אל תקרא פתהן אלא פתחיהן. רב ושמואל, חד אמר שנשפחו ככיתון, היו מעלים אותם האויבים, ופתאום, באמת הם קרצו לאויבים, והאויבים העלו אותם לעגלות, וכתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא השפיע עליהם דם נידה, שהתחיל לכל העגלה להיות בדם נידה, עד שהאויבים נגעלו, במדרש שלך, האויבים נגעלו ודקרו אותם והיה מתערבב דם נידה שלהם עם דם הדקירה. ואחד אמר שנעשו פתחיהן כיער, נתמלאו שערות ונמאסו. אמר רב יהודה אמר רב אנשי ירושלים, אנשי שחץ היו, גם האנשים של ירושלים, הבחורים גם היו מושחתים לא קטנים. אדם אומר לחברו, במה סעדת היום וכולי. הוא היה שואל אותו, הרב חביב, בעל העין יעקב, רצה למנוע מאיתנו בחילות. אז הוא שואל אותו, מה אכלת? קשה, רך, כאילו, האם הייתה בתולה או הייתה בעולה? היו מדברים ביניהם והיו מחליפים ביניהם, השם מרחם, השם מרחם. אז הוא דילג, לא רצה להביא את כל הדבר הזה. אז גם האנשים היו ככה, היה יצר הרע גדול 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 של גילוי עריות. אנחנו לא יודעים, זה... ברוך השם, יצר של עבודה זרה בטל מאיתנו, השתבח שמו לעד, יש לנו ניסיונות אחרים, עבודה זרה בטלה. גילוי עריות נחלשה. היה יצר הרע מאוד חזק. לקחו אותו, את היצר הרע של העריות, שהיה כמו אריה, עברו אותו, צמצמו לו את הכוח שלו. כי אם רצו לחסל אותו גם כן, אבל אז אף אחד לא רצה להתחתן. אף אחד לא היה מתחתן, אתה רואה לפעמים אנשים... בדיוק, אתה רואה לפעמים אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, לא רוצים להתחתן בך, אומר לך, למה אני? מה להתחתן? למה לי להשתעבד? חז ושלום, אז צריך את היצר הרע. אגב, חלק מעבודת השם שלנו לעובדו בכל לבבכם, זה לעבוד עם שתי הכוחות, עם יצר הטוב ויצר רע. התאוות נבראו לא רק בשביל להתגבר עליהם. יש לפעמים אנשים טועים, חושבים שהשם ברא לנו את התאוות, שיהיה לנו שכר שנתגבר עליהם, זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא ברא את התאוות גם לקיום העולם, כך כותב רבנו בחיי בחובות הלבבות. בן אדם, אם לא היה לו תאוות ממון, לא היה רוצה לעבוד. אם לא היה עובד, אז לא היו נבנים בתים בירושלים, לא היו נבנים בתים בעולם, לא היו נבנים בניינים, לא היו נבנים מלאכות. אז בן אדם, הקדוש ברוך הוא ברא לאדם תאוות. אם לא היה לו תאוות אישה, אז לא היה בן אדם מתחתן, לא היה קיום לעולם, לא היה ילדים. אז צריך לעבוד גם עם זה, לא לבטל לגמרי. ידוע כבר שאחד התורמים הגדולים, הרבנים והתורמים הגדולים, הרב סורוצקין, שיש לו כולל של אלפים, אלפי אברכים, כך שמעתי שהוא שאל פעם את הרב שטיינמן עליו השלום. אמר לו, אני מטרים לכולל, מה הרב אומר, ייתן ברכה וזה, אומר לו, תגיד לי, ביני לבינך, אתה לא עושה הכל לשם שמיים, נכון? לא נכון, כבוד הרב, מה אני אעשה, אני לא מושלם. הוא אומר לו, איך זה בערך אצלך באחוזים? הוא אומר לו, בערך 80% לשם שמיים, 20% אתה יודע, כסף, תאוות, כבוד, גדולה. אמר לו, הרב, תעשה טובה לך ולקדוש ברוך הוא, ותעשה 80% לתאוות שלך ו-20% לשם שמיים, תראה שיהיו הרבה יותר אברכים בכולל שלך. תאוות, הקדוש ברוך הוא בשני הכיוונים, בכל המישורים. לעובדו בכל לבבכם. אדם לא ילך לשבור את כל התאוות שלו, את כל היצרים שלו. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. רק שבן אדם לא ילמד לקנטר. לפעמים היצר אומר לבן אדם, מה פתאום? תלמד תורה דווקא מה שאתה לא אוהב. למה? תשבר את היצר. אל תלמד בשביל תאוות. אתה אל תלמד בשביל להתגדל. אל תיתן שיגידו לך כל הכבוד. ואז מה קרה? הוא דועך. הוא נופל. לכן צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם עם התאוות. רק בזמן הבית ראשון, היצר היה כל כך גדול, ומצד שני הקדוש ברוך הוא נתן להם נביאים ונביאות שיאזנו בין היצר הגדול לזה, ולצערנו עדיין לא התגברו על היצר הרע, והיה דברים מאוד מאוד קשים של גילוי עריות, והנה אתה רואה את הסוף שנעשה. והיצר הרע זה עד היום, זה תלוי מאוד באופי של האדם.
ממה הוא כל אדם עם הניסיון שלו. יש בן אדם שהניסיון שלו יותר זה בתאוות כאלה, יש אדם שהניסיון שלו יותר זה בכעס. כל אדם והניסיונות שלו יש צורך להתגבר עליו. לפעמים באים, לא מבינים, לא מבינים אישה, למה אישה לא הולכת בצניעות? באמת זה לא כל כך מובן, אבל זה הניסיון שלה. זה הניסיון שלה, זה הניסיון שלה אבל. לכן, אם אדם רוצה שאשתו תלך בצניעות, אז כיוון שהוא יודע שכל המטרה של אישה זה שהיא תרגיש טוב ותהיה שמחה, ככל שהוא יחמיא לה יותר על הדברים הטובים, הצנועים, תשמע לו יותר, אבל אם הוא יקנטר אותה, אז הפוך, היא תחפש שהדברים הטובים, מכילה, ייתנו לה את המחמאות אנשים אחרים. ברוך תהיה, מה? מה, עמת אותי, לא עמת אותי בצמא, בסדר, יש לנו את יוסי. ברוך תהיה. לכן אדם מתעסק עם הבעיות שלו, והשם יעזור בעזרת השם, שמלאי הארץ זה היית השם, גם בגברים, גם בנשים. אתה רואה גם נשים לפעמים לא יודעות, לא יודעות. הן לא יודעות מה ראיה, שאפילו כשבאות להתפלל, באות להתפלל לפני השם יתברך, לפעמים באים בלא בצניעות. אתה אומר, תראה, אתה יכול לבוא לקטרג עליהם, אבל מצד שני בדיוק הפוך. אתה רואה כמה שהן לא יודעות. האם יעלה על הדעת שהיא תבוא לא צנועה לבית כנסת כשהיא מתפללת אל השם? היא לא מבינה שהיא לא צנועה. היא לא מבינה, היא לא יודעת. היא לא יודעת שיש לה בעיה, היא לא יודעת. היא לא חושבת. היא לא יודעת, לכן צריך ללמד אותם בנחת. לא ילך לאישה ברחוב, יגיד לה תאריך איתה, אבל מי שיש לו גישה, מי שיש לו זה, יגיד כמה הקדוש ברוך הוא שמח בכל מהלך שאת עושה. אדם יגיד לבנותיו, לקרובות משפחתו, תגיד לך כמה השם שמח בכל התקדמות. זה הזכות של אנשים, זה הניסיון של אנשים. אנשים לפעמים כועסות, מה, בגלל שאתם גברים ולא יודעים לשמור על העיניים, אנחנו צריכים להתלבש? זה לא קשור. זה לא רק בשביל הגברים, זה כבודה של בת מלך, כבודה של בת מלך. זה כבוד ללכת בצורה מכובדת, זה כבוד. תראו בנות מלכים, היו הולכות מכוסות, זה כבוד של בת מלך. לכן כמה שיותר יכבד אותה, ויותר יהיה לה רצון ללכת בצורה מכובדת. אמר אחווה, אמר רב יהודה, עצי ירושלים של קינמון היו. בשעה שהיו מסיקים מהם, כל כך היה כסף בירושלים כמו חול הים. עצים היה להם כל כך הרבה עצי קינמון מיוחדים, במקום לעשות מהם בוסם, היו לוקחים, שמים אותם בתנור, להסיק איתם את התנור, ובשעה שהיו מסיקים מהם ריחם נודף בכל ארץ ישראל. משחרבה ירושלים, נגנזו, נעלם מהם, ולא נשתער אלא כסעורה. האחרונים מביאים לאו דווקא סעורה, נשאר קצת. ומשתקח, בגיזי דצמצמי מלכתה. הייתה מלכה אחת שקראו לה צמצמי, נשאר לה קצת באוצר שלה, קצת כמה דברים כאלה. אז אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיביא לנו בקרוב את המשיח. ברוך השם, נתן לנו הרבה טובים, מבקשים דברים טובים, מבקשים גם את המשיח. אומרת הגמרא הקדושה, באות מהם, לא יצא האיש, לא בסייף, ולא בקשת, ולא בטריס, ולא בעלה. מי שלא מכיר מה זה עלה, יחפש שוטר, יראה מה יש לו בהפגנות. ולא ברומח, כל אלה כלי מלחמה. אומרת הגמרא, משנה, אסור לצאת בהם בשבת, ואם יצא, חייב חטאת, טלטל אותו דלת עמוד ברשות הרבים, או הוציא אותו מרשות היחיד לרשות הרבים, בשוגג, חייב חטאת, במזיד, חייב סקילה. רבי אליעזר אומר, מה פתאום? תכשיטין אין לו. זה כמו שלאישה יש שרשרת תכשיט, לגבר יש חרב תכשיט, מה אתה רוצה? חרב, זה התכשיטים שלו, הוא גבר אמיתי. אומרת הגמרא, וחכמים אומרים, לא מסכימים איתך רבי אליעזר, אינן אלא לגנאי, זה תכשיטים, זה בלית ברירה סמים, שנאמר, וחיטטו חרבותם לעיתים, וחניתותיהם, חניתותיהם למזמרות, השתמשו עם החרב, עם החנית, השתמשו איתם לעבודת האדמה, ולא ילמדו עוד מלחמה. אז חכמים ורבי אליעזר נחלקו, האם זה תכשיט או לא? חכמים אומרים, זה לא תכשיט, ומביאים ראיה מימות המשיח. הנה אתה רואה שבימות המשיח לא ילבשו כלי נשק. למה? לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. אין שום בעיה. אבל למה הגבר לא ילך עם זה בשביל להראות שהוא גבר גם בלי מלחמה? שמשמור, שמעתם שבוע שעבר בחור יצא לסליחות והרגו אותו למוות. שמעתם? רבו על שידוך. רבו על שידוך. כל אחד רצה להתחתן מוקדם וזה.
לא יודע, לא בפלטרין של מלך. פה בארץ. אז ימות המשיח לא יהיה את זה. לא עם אומות העולם, ולא עם אף אחד, לא יסגו אל גוי חרב, למה צריך ללכת עם דבר כזה? אז אומרת הגמרא, מהי בעלה? קולפה. זה כאילו עיגול כזה בסופו. אומרת הגמרא, רבי אליעזר אומר, תכשיטין אין לו תניא. אמרו לו לרבי אליעזר, וכי מאחר דתכשיטים הם לא, מפני מה הם בטלים לימות המשיח? אמר להם, לפי שאינם צריכים, זה תכשיט מטומטם, לא צריך אותו, שנאמר, לא יישגו אל גוי חרב. אומרת הגמרא, מה הבעיה? ותהיה ולנוי באלמה, תן את זה לנוי באלמה. אמר אביי, מי דדעה ואשרגה בתיארה. זה כמו נר בצהריים. אם בצהריים תדליק נר, תגיד איזה יופי, בלילה הדלקתי נר, היה מאוד יפה. הנה גם עכשיו אני מדליק נר. מה יש לך לעשות עם הנר הזה? היום בזמן שיש מלחמות, זה תכשיט להיות עם כלי נשק. אבל בזמן המשיח, בקרוב ממש, זה אין מלחמות. אז זה בושה וחרפה יהיה ללכת עם נשק. פליגה לשמואל. דאמר שמואל, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעיבוד מלכויות בלבד. שמואל אומר, בימות המשיח לא ישתנה העולם, רק המלכויות לא ישעבדו את ישראל, אבל יכול להיות מלחמות ויכול להיות דברים, שנאמר כי לא יחדל לביון מקרב הארץ, ימשיך להיות ככה. מסייע לרבי חייא בר אבא, דאמר רבי חייא בר אבא, כל הנביאים לא נתנבאו אלא לימות המשיח, אבל העולם הבא, עין לא ראתה אלוהים זולתך. ואיכא דאמרי, אמרו לו לרבי אליעזר, וכי מאחר שתכשיטין אין לו, מפני מה הם בטלים לימות המשיח? אמר לי, אתה יודע מה? אף בימות המשיח אינם בטלים. זה מחלוקת, שתי דעות. היינו דשמואל. שמה ששמואל אומר, בימות המשיח ימשיך להיות מלחמות. ופליגה דרבי חייא בר אבא. אז יש מחלוקת. האם כשיגיע משיח צדקנו, ימשיכו להיות מלחמות או לא? לכולה אלמה, לא יהיה לישראל שעיבוד מלכויות. ישראל יהיו בהשקט ובטח, לא יצטרכו שראש הממשלה ילך לבקש טובות מארצות הברית. וירדם לו באמצע הפגישה וכולי וכולי, יהיה כבוד גדול לעם ישראל. עם ישראל יהיה בארצו והמלכויות יכבדו אותו וכולי וכולי וכולי. מה? גם כשהוא לא צריך את זה, זה נהפך להיות חלק ממנו. כמו כמו שעון שאני משתמש בו והוא גם יפה. אז אני כבר הולך איתו גם כשאני לא צריך אותו. זה שעון. גם הכלי נשק היו הולכים איתו גם כשהם לא צריכים אותו. זה היה חלק מהגברי. אתה יודע שלפני 40 שנה סיפרו לי אנשים... בטורקיה, הסולטן, אנשים החשובים, הלכו תמיד עם חרב. הולך תמיד עם חרב. מה, הוא לא הורג, אבל זה הכבוד שלו. אם הוא לא היה הולך ככה, היו צוחקים עליו. מה, אתה אישה? מה, אתה בחורה? איך אתה הולך ככה? אתה יודע שהיום מכשר דרה, ברוך השם, היום כולם מדברים נגד האישון. אני דיברתי עם אנשים, אולי חלק ממכם יודעים, לפני 40-50 שנה סיפר לי יהודי אחד, הוא אומר לי שהוא לא היה מעשן, כי הוא חשב שזה לא בריא, הוא סבר שזה לא בריא, אבל צחקו עליו שהוא אישה. כי כולם היו, נכון פעם היו הרבה מעשנים, אני זוכר גם בישיבות, היום כמעט ואין, בקושי, בקושי, בקושי. אבל פעם היו בכל מקום, בבתי כנסת, בבתי מדרש, היו מעשנים, בפונוביץ' היו מעשנים בתוך הזה. אני זוכר פעם הייתי בשושנים מדוד, היה חדר של מקובלים מצד שמאל בשושנים מדוד, אתה מכיר? היו לומדים המקובלים. היה הרב עדס, הרב דני עדס, כמה חכמים היו לומדים קבלה בליל שישי. יום אחד פתחתי הדלת, זה היה חדר קטן קטן, היה עשן. נבהלתי מאוד, חשבתי הר סיני, נבהלתי מאוד, גם אתה רואה מקובלים מבוגרים, מי שאומר לי זה מעשנים כולם בתוך החדר הקטן הזה. הרב כדורי גם, הרב מודיחי אליהו עליו השלום, מישהו אמר לו תראה כמה הרב כדורי הרביץ, כמה זה. סיפר לי דוד שלי שיהיה בריא, שפעם לא היה את הסיגריות שהוא רגיל, הביאו לו סיגריות אחרות, הביאו לו טיים אני חושב, אז הוא לא חריף, אמר להם זה לא חריף, אז לקח שתיים ביחד, מעשן אותם שתיים ביחד, היה לו כוונות. בכל מקרה, זה לא בדיחה הכוונות, יש בספרים כתוב, רק שבן אדם לא יתחיל לעשן בגלל הכוונות. כתוב, מעלה עשן כלשהו. הוא אומר, יש נשמות, אי אפשר לתקן אותם באכילה ושתייה, הם מתקנים אותם בעשן. הביאו סמך לזה, מעלה עשן כלשהו. והיה מעשן חברת דובק, אמר זה בגימטריה יבוק.
שם, זה בקיצור, ככה מספרים בשם הרב סינואני והרב כדורי, אז כל החדר היה מלא עשן. אז אמרו לרב מרדכי אליהו, הנה הוא ישן ונפטר בגיל מבוגר והכל. אז אמר חכם מרדכי עליו השלום, זה הרב כדורי, היה לו מלאך שהיה מצנתר אותו כל הזמן. היה נמצא איתו, זה סיפר לי עליו השלום, הרב דוד מלכה, אתה זוכר אותו, רבי דוד עליו השלום, שהיה נמצא איתנו פה בתחילת השיעורים, היה נמצא איתנו הרבה, הוא היה מספר לי את הדבר הזה, אמר, היה המלאך, המלאך מצנתר אותו. מכל מקום הוא אמר לי שהיו מתביישים, היו מרגישים כמו אישה. גם כלי נשק, כמו שהוא מספר, בטורקיה, ואדם לא היה הולך עם חרב לו, אז לכן אומר, זה תכשיטים הם לו, רק זה מחלוקת. מה יקרה בימות המשיח? האם זה לא יהיה תכשיטים מחמת שזה שרגה בתיארה מה יענה, זה כבר אין לזה טעם, או שגם בימות המשיח ילכו עם תכשיטים. אנחנו... נכון, הכוונה שלא יהיה מלחמות. אבל אומר רבי אליעזר לדעה אחד... זה מחלוקת איך ללמוד את הפסוקים. מחלוקת איך ללמוד את הפסוקים. יש. מה, צריך להיות רגועים, צריך להיות רגועים. הרבה פעמים בן אדם כועס, הכעסן מפסיד לעצמו, זה המציאות. וגם, אני אגיד לכם, זה דבר פשוט. אם אדם כועס ולא מתגבר על הכעס שלו, הוא אומר, מה זה משנה, אני עושה הרבה דברים אחרים. כעס זה הבעיה שלי, הוא לא מבין שהוא פספס את הכל. כי בבעיה שלך הכי הרבה תטפל. כן, זה כמו בן אדם חולה, ילך לרופא, אומר, תשמע, ביד אל תיגע, ביד אני לא מרגיש טוב. תטפל ברגל, בבטן, בזה. תראה, הכל בסדר. אומר, מה הקשר? ביד שלך חולה, תטפל בה. אותו דבר בן אדם, יש לו מידת הכעס. אומר, מה הבעיה? אבל אני מתפלל, אני לומד, אני אוכל, אני מברך. מה קשור? שם אתה לא חולה. אתה צריך לטפל איפה שאדם חולה. צריך להתגבר. בכל מקרה, מוריי ורבותיי, יש לנו כלל ברמב"ם. סיים בזה. שאם אתה רוצה לדעת מה יהיה בביאת המשיח, בביאת המשיח, רק שיגיע המשיח, תדע מה יהיה. אז תדע מה יהיה. עד אז, מחלוקות ונחושים. זה אומר ככה, וזה אומר ככה, וזה אומר בכו, וזה אומר בכו. אנחנו יודעים, תהיה עם השם אלוהיך. תהיה עם השם אלוהיך, אנחנו יודעים מה הדרכים להביא את המשיח. קודם כל, להתפלל לשם יתברך, אבל להאמין בביאת המשיח. להאמין, להאמין, להאמין באמונה שלמה, שהמשיח יבוא בכל רגע ורגע, להאמין בו באמונה אמיתית, לא בשקר, בכל רגע ורגע, כמו שהיה אומר הרבי מחבד, זכר צדיק וקדוש לברכה, שלא יחסו עליי בעלי השליטה, היה אומר הרבי מחבד זצ"ל, היה אומר תכף ומיד, ממש, ממש, היה חי את ביאת המשיח, עליו השלום, היה חי את המשיח, שהמשיח יבוא, ככה צריך לחיות את ביאת המשיח. אז כל מיני כאלה חשבו שמתכוון לעצמו וכו' וכו'. אבל העיקר זה היה תלמיד חכם עצום, הרבי מחב"ד, אנשים לא יודעים כמה היה קדוש, קדוש ועצום, והיה מוח לא רגיל, ראש לא רגיל, לא רגיל, זכה משמיה, בכל מקרה להאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. אבל לא דבר, זה אחדות, החי וראי זה אחדות. אם יש פירוד, אין משיח. אם יש פירוד, אין משיח. אם יש אחדות, יש משיח. אם אדם מאוחד עם כולם, סולח לכולם, אוהב את כולם, הוא קירב את ביאת המשיח. ואז נשאל אותו את כל השאלות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצער גדול ברוך הוא זכות ישראל. מתי צדק חולים? בזריזות, אבל בזריזות, כן.
הם נפגשו ביחד, אתה יודע. הם נפגשו ביחד. חזק וברוך.